אתה צריך שלאלבום הזה יהיה ייחודיות משלו. זה אחד האלבומים הכי כבדים שייצרנו אי פעם. It is a musical journey, it's a musical travelogue. It's these are the kind of albums I love. זה ייתן לאנשים סתירה, אני מקווה מאוד, אני מאמין אבל שזה יקרה. עד שהכל יצא פיקס, לא נתנו לשום דבר לעבור לנו מתחת לידיים.